לחיים, לחיים. כלי אתה ועודך אלוקה ארוממך. כלי אתה ועודך אלוקה ירוממך. עלינו לחלותינו שלא אחד בין מדלנו לחלו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו אלא שבכל דור עומדים עלינו לחלותינו והקדוש ברוך הוא צילנו מידם והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, והיא שעמדה לאבותינו ולה, שלא אחד בלבד, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, אלא והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם והיא שעמדה לאבותינו ולנו לאבותינו ולנו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו אלא והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם והקדוש ברוך הוא לחיים לחיים ערב טוב ויום הולדת שמח דבר ראשון יום הולדת שמח לעם ישראל עם ישראל נולד בחג הפסח. ככה הנביא יחזקאל קורא ליציאת מצרים לידה. כי עם ישראל נהיה כמציאות חדשה בחודש ניסן. זה לידה של עם כעם. אנחנו למדים את דיני הגיור של גר שנתגייר מיציאת מצרים. קורבן, טבילה, ברית מילה. זה הלידה הכללית. ואנחנו מציינים המשך של יום ההולדת של הרבי מלובביץ' שאתמול ציינו יום ההולדת של 120 שנה להולדתו. לידת אדם, איש פרטי, זה שמחה פרטית לאדם, למשפחתו, לידידיו. שמדובר על לידה של אדם צדיק, נשיא בישראל, כלומר איש כללי, שהוא ראש בני ישראל, שהוא מרגיש את נשמות ישראל, זה שמחה של עם ישראל כולו. והיום, לאחר 120 שנה, מיום ההולדת של הרבי, אפשר לראות בגלוי
את הפעולה שאנחנו היום רואים בכוח השלוחים שמפוזרים בכל העולם, והחסידים של הרבי שנמצאים בכל העולם, אנחנו רואים איזה שמחה ואיזה עוצמה יש לאלו שמייצגים את התורה ואת ההוראות ואת ההדרכות ואת המסרים שהרבי לימד אותנו. לעתים שואלים, נו, חוגגים יום הולדת לאדם שנמצא איתנו היום, אבל אנחנו חוגגים יום הולדת ליהודי שחוגג היום 120 שנה להולדתו, ואנחנו נמצאים כבר כמה שנים לאחר הסתלקותו מעולם הזה. אבל כפי שלמדנו בתלמוד, שאצל צדיק לא שייך עניין של הפך החיים, כי חיים זה המשכיות, וההפך מחיים זה הפסק. ישנם אנשים שחיים מאוד טוב, אבל הם משקיעים בדברים שהם נחלים, נגמרים. אז הם משקיעים במניות שמתקלים, אז בעצם הם נמצאים בספירה לאחור. זה רק עניין של זמן עד שיראו שאותם דברים שהם משקיעים בעצם נחלים, נגמרים. ויש אדם שמשקיע בדבר שהוא אמיתי, בדבר שהוא נצחי, בדבר שהוא אלוקי. למדנו בספר התניא שפעולה טובה שיהודי עושה זה נצחי לעולם ועד. כל פעולה רוחנית של עזרה, סיוע, קיום מצווה, זו פעולה נצחית. על אחת כמה וכמה שמדובר על המסרים והתורה שהרבי מלמד אותנו היום, ואנחנו רואים איך שהדברים נמשכים ביתר שאת, בוודאי ובוודאי שהחיים הרוחניים נמשכים. והמספר 120 הוא מספר מיוחד. משה רבינו חי 120 שנה, רבי עקיבא, רבי יוחנן בן זכאי, הלל הזקן. זה שמחה של כלל ישראל. מובא במדרש שמלאכת המשכן הסתיימה בחודש כסלו. מתי נצטווינו על בניית המשכן? ביוד א' תשרי, למחרת יום הכיפורים. במשך יומיים עם ישראל הביא את כל הנדבות למשכן. ובכל זאת המלאכה הסתיימה בחודש כסלו. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, אני דוחה את חנוכת המשכן ליום הולדתו של יצחק אבינו, כלומר ראש חודש ניסן. כלומר המשכן כבר עמד, קרשים, אדנים, כלים, בגדי הכהונה, תיבת שבט אדר. הקדוש ברוך הוא אמר, אני מחכה לאלף ניסן, יום הולדתו של יצחק אבינו, אני רוצה לתת ליצחק מתנה ביום הולדתו. יצחק זה כשמו כן הוא, צחוק, תענוג, סימן של יהודי שקשור לקדוש ברוך הוא, שהוא נמצא בשמחה. דוד המלך אומר בתהילים, עוז וחטבה במקומו. אם אתה קרוב להשם, אתה תמיד בתוקף, עוז, אבל לא עוז של תוקף חיצוני. זה נקרא גאווה מלאכותית. אלא עוז שבא מחדווה פנימית. כשאדם מרגיש שהוא עושה את השליחות שלו בעולם, הוא תמיד יהיה בשמחה. כשאדם נופל בהפך השמחה, זה מכיוון שהוא בפנים מרגיש שאני לא עושה את הדבר המיוחד שלשם כך השם חנן אותי בכישורים וביכולות. אני משקיע בדברים אחרים. סימן של שמחה, צחוק אמיתי, זה סימן של חיבור אמיתי להשם. הוא צוחק על דברים אחרים, הוא בפנים שמח מאוד. יצחק אבינו זה סמל השמחה, צחוק. והוא נולד בראש חודש ניסן. וחנוכת המשכן נדחתה. משכן זה מקום להשראת השכינה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא אומר נכון, אבל יום הולדת של יצחק יקר מאוד בעיניי. אז זה היום שאנחנו עכשיו מציינים המשך של יום ההולדת של הרבי אתמול, י' א' ניסן. זה יום שמציינים אותו בכל העולם כולו. מתחילת השבוע, כל יום, בשבוע שעבר, יש התוועדויות בכל מקום של ציון יום ההולדת של הרבי. כל יום הייתי במקום אחר כבר שבוע שמציינים את יום ההולדת. אתמול זכיתי להיות באילת. באילת, חזרתי ב-6 בבוקר. היה שם התוועדות עד 2, ב-6 בבוקר. אתמול היה, שלשום היה בבני ברק, בבת ים. כל יום, אין מקום בעולם
שלא ציינו את היום הולדת של הרבי. כי אם נחשוב לרגע מה הכוח של החסידים והשלוחים של הרבי בעולם, כמה מאות אלפי רבבות מיליוני יהודים שהתקרבו להשם, שהתקרבו לעצמם, שמצאו את עצמם בכוח התובנות והלימוד והדרך ארץ וההנהגה החסידית שהרבי מלמד אותנו בתור חסידים, שאדם צריך לחשוב על הנשמה שלו ועל הנשמה של השני יותר ממה שהוא חושב על כל הדברים האחרים בעולם. שמעתי אתמול סיפור מהשליח, הרב של אילת. זכיתי להכיר את אבא שלו. אבא שלו היה שליח של הרבי בקנטיקט, והייתי בשליחות בקנטיקט שנתיים וחצי בתור תלמיד, והיה לנו איתו היכרות. הוא דיבר לקהל, היה מאות אנשים, הוא דיבר, הוא אמר, אני רוצה לספר לכם סיפור ששמעתי מאבא שלי על הרב. הוא סיפר שבתפשין חף ג' שנת 63, הרבי שאל את אבא שלו אם הוא יכול לעשות סבב של ביקור במדינות באירופה, בשליחותו. נו, שהרבי מבקש מחסיד, אם הוא חסיד, הוא מיד אומר כן. חסיד אמיתי אפילו לא מתייעץ עם אשתו, כי יש לו אישה חסידית, שהיא אומרת לו, אם הרבי מבקש, אז מה השאלה? מה אתה צריך לבוא לשאול אותי? אתה מבייש אותי. אתה שואל אותי אחרי שהרבי הציע לך? אז הרבי אמר לו ככה, היה פעם איזה חסיד, שהרבי שלח אותו לשליחות, והחסיד כי היה מופתע. אז הוא אמר לה, הוא ככה, הרבי הרגיש במחשבות שלו, אמר לו הרבי, אני מבקש ממך ולא מתייעץ איתך, כי אני מרגיש אותך עבר מעבריי, ועם עברים לא צריכים להתייעץ, צריך להגיד. זה מחמאה גדולה מאוד. אם אתה אישה הרבי צריך להתייעץ ולבקש רשות, סימן שאתה רחוק. נו, אתה מסכים? אתה מוכן? הרבי בדרך כלל תמיד היה מבקש, מציע, וכמובן שהאישה תסכים, ושההורים יסכימו, ושהמצב הבריאות מאפשר, כדי לתת מקום לבחירה חופשית. אז הרבי התנהג בדרכי הטבע. אבל מי שזכה לקבל שליחות ככה מלמעלה, זה המתנה הגדולה ביותר. על כל פנים, הרבי שאל אותו, אתה יכול לנסוע? נו, ודאי, כן. אז הרבי נתן לו ביחידות, הוא היה ביחידות, והרבי נתן לו כל מיני הוראות מה הוא רוצה שהוא יעשה באירופה. זאת אומרת, אבא שלי סיפר לי חלק מהדברים. זאת אומרת, אני אספר לכם שליחות אחת שהרבי נתן לאבא שלי. תפשין חף ג' זה לפני קרוב ל-60 שנה. הרבי אמר לו, תיסע ליוגוסלביה, הוא נקף שם של עיר, הוא אמר, בעיר הזאת יש old age room, יש בית סקנים, דיור מוגן, ויש שם אנשים שונים, כמובן, גויים, ולהבדיל יהודים. כרגע יש במקום סך הכל 5 יהודים. יש במקום 5 יהודים. ועד עכשיו, הנהלת הבית מוגן היה מאפשר לדיירים המבוגרים היהודיים שיהיה להם אוכל כשר. מכיוון שזה היה לאחר המלחמה, היו המון פליטים, אז הבית היה, 50% היו יהודים, ולאט לאט הלכו לעולמם, ונשאר סך הכל 5 יהודים. אז הנהלת המקום החליטה שזה לא רווחי להחזיק קייטרינג מיוחד להביא אוכל כשר. האוכל לא כשר, הרבה יותר זול. אז הרבי אומר לו, כבר כמה ימים שנודע לי שהפסיקו להביא אוכל כשר. ומדובר על יהודים מבוגרים שאין מי שיעמוד, אין להם משפחה. ואני מבקש ממך שתיסע ותדאג שימשיכו לתת אוכל כשר. אז הוא, אומר אבא שלו, אמר לו, תראה מה קורה כאן. הרבי דיבר איתי 30 דקות, נתן לי לאיפה מדינות, ערים. הרבי אכפת לו, מאיפה הוא יודע, אני לא יודע, שיש 5 יהודים שהפסיקו לחבר אוכל כשר באיזה עיירה. אמר, כמובן נסעתי לשם, אבל זה לא היה פשוט. הנהלה הייתה הנהלה של גויים, וזה לא רווחי. אומר, אבל לחזור לרבי ולהגיד שלא הצלחתי בשליחות, אין כזה מציאות. אצל חסיד, אם הרבי שולח לשליחות, שהתשובה תהיה לא הצלחתי, אתה לא חסיד. אין כזה מושג, אם הרבי שולח לשליחות, זה צריך להיות בהצלחה מעל 100%.
אם קיבלת ברכה ואתה מאמין בעניין, תשבור את הראש עד שתצליח להגיע. אין, לא הצלחתי. מה זה לא הצלחת? אתה עושה שליחות אלוקית. הרבי לא היה, אף פעם לא קיבל את התשובה לא הצלחתי. וגם לא קיבל תשובה שאדם אמר, הייתי אנוס. הרבי אמר לו, אתה אנוס? אז מלאך מיכאל כותב את הזכויות שלך למעלה שהיית אנוס. אבל העניין לא נפעל. הרבי היה מצטט לשון חכמינו בתלמוד, אונס רחמנה פטרי. אונס התורה פותרת אותך. אבל כמן דאביד לא אמרינן. לומר שזה יחשב, כאילו שעשית לא. תאנוס, תקבל עטיפה על הלכי, תודה, השתדלת, התאמצת, אבל העניין לא נפעל. ומה זה משנה התירוצים וההסברים וההצטדקויות, ואפילו ההתאמצות שלך, שהיהודים הללו לא יהיה להם אוכל כשר? אצל הרבי אין מושג של תירוצים והסברים. אין דבר כזה. כי תירוצים והסברים זה רק אצל מי שהעניין לא בנפשו. מי שחי את העניין בנפשו, אין מושג של תירוצים. כשאדם מרגיש שהעניין נוגע, אין מושג של הסברים. אתה מצטדק, מסביר, תארו לעצמכם, להריל יש יום הולדת, ואיזה חבר אוהב לא יגיד לו יום הולדת, לא יגיד לו מזל טוב. תירוצים ככה וככה, התירוצים הם טובים. אבל ברגע שיש אהבה והתמסרות אמיתית, אין מושג של תירוצים. לא תירוצים ולא הסברים. תפתור את זה. תגיע למקום שלא יהיה שאלות ולא יהיה הסברים. במקום של אהבה, אין לא תירוצים ולא הסברים. אתה מונח בעניין, ועד שאתה לא חוזר עם תשובה חיובית מוצלחת, אתה לא חוזר. למה? כי זה שליחות שחייבת להצליח. כי אם זה הרצון האלוקי, שיהודים שנמצאים ביוגוסלביה ואין להם אוכל כשר, ובני 70-80, אז הרבי מרגיש אותם בחדר שלו בברוקלין, ושולח יהודי מקנטיקט שייסע לכל מיני ערים, ובין השליחויות לדאוג לחמישה יהודים זקנים שיקבלו אוכל כשר. זה הרבי, לדאוג לכל יהודי באשר הוא. זה לא משנה מאיזה רקע אתה יהודי. זוכר ששמעתי משליח של הרבי באיטליה, שהרבי שכנע אותו לפתוח באוניברסיטה מסעדה יהודית כשרה, חלבית ובשרית. הוא אמר לרבי, אבל זה לא יהיה רווחי, כי האוכל שם הרבה יותר זול במסעדות האחרות. הוא אמר, אני אביא שפים והכל, אבל זה בלתי אפשרי. רבי אמר לו, אנחנו צריכים לתת אפשרות שיהיה האוכל הכי טוב שיוכלו לאכול כשר. אז הוא אמר לרבי, אבל אלו שנכנסים הם בכלל לא קשורים עם כשרות. אמר לו, יהודי שלא שייך לכשרות? יהודי רוצה לאכול רק כשר. אז צריך לתת לו את האפשרויות שזה יהיה לו נגיש. והרבי מימן לו במשך כמה זמן, שנה או יותר, את כל ההוצאות של המסעדה. העיקר שיפתח מסעדה. סטודנטים שלומדים באיטליה רפואת שיניים וכדומה, הם אנשים שהם בכלל לא מחשיבים את עצמם כביכול חסידים, וחלקם כביכול לא מחרגישים שהם אנשים שומרי מצוות, כי אם יש כזה מושג, כביכול בדמיון. והרבי אומר לו, אתה תיקח מסעדה ואתה תפתח, כי יש כאן דאגה לכלל ישראל באמת. וזה היום הולדת של הרבי, שזה מחייב את כל אחד מאיתנו. זכיתי להיות אצל הרבי כמה שנים, אחד הנקודות העיקריות שרואים אצל הרבי, תרגיש שותפות על עם ישראל. אל תרגיש שאתה עוזר או עושה טובה למישהו. עשיתי טובה, עזרתי לעם ישראל. זה שלך, זה חלק ממך. אתה שותף בדבר, זה חלק ממך. אתה מרגיש שהעניין הוא שלך בעצם. הנקודה הזאת היא להרגיש שותפות. להרגיש שכל אחד מאיתנו שותף באחריות על עם ישראל. כל אחד במקום שהוא נמצא, למי הוא יכול לדאוג, למי הוא יכול לעזור. אחד במילה טובה, אחד בעידוד, אחד בסיוע, אבל נוגע לי המצב של יהודי שני, אבל אני לא מכיר אותו, לכן תדאג לו. העזרה הכי נכונה זה מבן אדם שאתה לא מכיר אותו ולא תקבל ממנו שום טובה. אני זוכר פעם בהתוועדות, הרבי דיבר על דברי המשנה, והווי מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. הסביר הרבי, מה זה כל האדם? אדם שלעולם אתה לא הכרת אותו, ולעולם לא תפגוש אותו, ולא יהיה לך ממנו שום הכרת הטוב,
וגם בתת מודע אין לך את ה... תשמע, אני אשקיע בו, לא יודע, אולי עוד כמה שנים יהיה לי ממנו משהו. זה נקרא ביזנס. זה לא נקרא לחשוב על עם ישראל, זה ביזנס. אתה אומר, תשמע, אני עושה זה, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. זה ביזנס, זה לא אחריות, זה לא שותפות. אדם כל הזמן, תשמע, אני אשקיע פה, אני אשקיע פה, אתה לא יודע, בסוף זה יעזור, זה יעזור. זה עדיין עסקי, אתה אדם עסקי, אתה לא חושב על העניין. אתה אומר, תשמע, אני אשקיע פה, בעזרת השם, השם יראה את זה, כי הוא הרי מצלם בלוויין שלו את הלבבות, וכנראה שאם אני מתייגע, בסוף הוא יעזור לי במקום אחר. אז אתה איש עסקים, אתה עושה ביזנס עם השם, אתה לא חסיד. זה טוב, אתה יודע לעשות עסקים עם בעל עסק טוב, אבל אתה לא חסיד. אתה עסקים, ביזנס. מה, אני שמעתי פעם מיהודי, הוא אומר, יגעת ומצאת, תאמין. אמר, תתייגע, ואל תדאג, השם ימציא לך ממקומות אחרים. זה ביזנס. אתה עושה ביזנס עם השם? אמר, תשמע, אני מתייגע, והשם רואה את הלב שלי. אז הוא, בטח הוא יפצה אותי, הוא לא, אולי יקחה קצת זמן, אבל אני יודע שברבות הימים בסוף השם יפצה אותי. זה עדיין לא נקרא התמסרות מוחלטת. התמסרות, הכוונה לומר שיהודי מתמסר לטובת הציבור, לטובת עניין, ואפילו בתת מודע הוא לא חושב מה יצא לו מזה. עושה את הדברים כי הדברים הם נכונים ואמיתיים. באותם רגעים אנחנו יכולים לקרוא לעצמנו חסידים. הלוואי שיהיה לנו 5 דקות ביום כאילו. 10 דקות. כל היום להיות ככה, אז זה צריך, זה רבה. זה רבה. זה נשמה כללית. שהיא חושבת רק על הקדוש ברוך הוא, ורק על הכוונה העליונה. וזה מה שנוגע לה. יהודי ביוגוסלביה, יהודי בבני ברק או בירושלים, אותו דבר. זה חלק מעם ישראל. זה חלק מהגוף של עם ישראל. מה זה משנה איפה הוא גר? ומה זה משנה כמה הוא לומד או כמה מצוות הוא מקיים. אבל הוא חלק מהגוף של עם ישראל. עם ישראל זה גוף. ראש, ידיים, רגליים. אפילו אם אתה רוצה לומר שהיהודי הזה הוא רגליים. לא בטוח. אולי אתה רגליים והוא ראש. אבל אפילו לשיטתך נדמה לך שאתה הראש והוא רגליים. נאמר שאתה צודק בינתיים, עד שתבין שאתה רגליים והוא ראש. אבל נאמר שאתה צודק כן, ואם כן, אז אתה מוותר על הרגליים? ראית פעם בן אדם שמוכן לוותר על רגליים? על אצבע מוכנים לוותר? זה חלק מעם ישראל. מי יכול להרגיש אחריות? מי שבאמת מרגיש את עם ישראל כגוף אחד. הוא מרגיש שזה מציאות אחת, זה עניין אחד. אז הוא מתמסר לכל יהודי עד הסוף. והנקודה הזאת היא, זה השותפות. השותפות והאחריות שאת זה אנחנו לומדים מהרבי, מה צריך להרגיש כל אחד בתור איש פרטי. לפרגן לעצמנו רגעים שלא נהיה אנשי עסקים. בעבודת השם. ביזנס, תעשה ביזנס. תעשה ביזנס, תשקיע, תקבל. אבל שיהיה לך רגעים שתוכל לשכוח גם על החשבון שאולי, אולי בזכות זה אני אקבל משהו. לא יודע, תשקיע, אי אפשר לדעת. תשקיע, תשקיע. את אנשים תשמע, אתה לא יודע. אולי זה יגיד, זה יגיד, זה יגיד, זה יגיד. זה ילדותי, זה ילדותי, זה קטנוני. אתה מסתכל על הדברים, זאת אומרת, בוא נתנתח את זה. אתה במרכז, אתה אומר ככה, תשמע, אני משקיע בהמון תחומים, כי אני לא יודע, זה יכיר אותי, זה יכיר אותי. בסוף, הדברים איכשהו יתחברו, הפאזל יתחבר ויכירו אותי, ואני גם יהיה מורווח מכל זה. זאת אומרת, מי נמצא במרכז? אתה. אתה. אתה והרצונות שלך. ואתה מוכן להשקיע בהמון תחומים. העיקר שאולי, אולי את שנתיים מישהו ישמע עליי, יקרא עליי, ייכנס בגוגל, יראה את השם שלי, ישמע, יגיד, או, אולי תשמע, באמת, זה טוב, כדאי. אז אתה בינתיים מוכן להשקיע, ובאמת, איך אומרים, להתרחב ולהפקיר את עצמך, אבל תמיד בפנים יש, אי אפשר להיפטר מזה. אנחנו אנשים, אי אפשר להיפטר מזה. זה נקרא הרגש עצמו. זה חטא צדת, הרגש עצמו. שאדם מרגיש את עצמו. אבל אפשר לפרגן לעצמנו רגעים, זמנים, שאדם אומר, תשמע, זה עשיתי, אשתי לא יודעת מזה גם. אשתי לא יודעת מזה, ואני לא יודע שעשיתי זה גם. מה פשוט אני לא יודע? אני לא עושה מזה סיפור. עשית וזהו, משיך הלאה. אל תחשוב שום מחשבות. עשית כי זה מה שזה נדרש. מה, אתה מחכה לטיפה? לנשיקה? אם העניין הוא אמיתי, מה אתה מחכה לנשיקה? זה אמת. תקבל נשיקה, תקבל, לא תקבל, מה זה נוגע? זה ההתייחסות שהרבי מסתכל על דברים. זה היום הולדת של הרבי שנותן לנו את השותפות
שנרגיש אחריות על עם ישראל כגוף אחד, שיהיה לנו רגעים טהורים שנוכל להתרומם מההסתכלות הקטנה שאני והמציאות שלי והקהילה שלי והחברים שלי זה המרכז. יש עם ישראל, ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא. שמעתי פעם מהרבי הסבר ארוך בנקודת הדברים, שהעולם מתחלק לאמצעי ומטרה. כל העולם זה אמצעי. הדברים היחידים שהם מטרה, קודשא בריך הוא, השם, האלוקים הוא לא אמצעי כדי לתת לי פרנסה. לא. הוא גם לא אמצעי כדי לתת לי בריאות ונחת מהילדים. האלוקים הוא האלוקים. הוא המטרה, הוא לא אמצעי. אני אמצעי בשבילו. הוא לא אמצעי בשביל שלי יהיה טוב. טעות. הוא ייתן לך הכל, אבל הוא מטרה, הוא לא אמצעי. עבודת השם זה לא אמצעי. תיתן תרומה, תלמד תורה, תקבל. זה מילים לפתות את הנפש הבאמית. התורה מדברת בסגנון הזה. כי יש לנו נפש הבאמית. אז התורה אומרת, תשמע, תהיה לטוב, נתתי גשמכם ביתם. נתתי יבולה, ניתן לכם, תעשה טוב, תקבל טוב. למי מדברים? יש לי גם חלק שזה אני, אגואיסטי, אנוכי, והוא בתוכי חזק חזק, אז אני מדבר איתו גם שישתכנע. אבל מה אומרים לנשמה? מה אתה אומר לאמת הפנימית שלך? לנר השם נשמת אדם. לנר השם נשמת אדם, אתה גם משכנע בשכנועים קטנוניים, תעשה את הדבר הטוב, הנשמה זה הנשמה. זה הקדוש ברוך הוא. התורה זה לא אמצעי. התורה זה לא אמצעי ללמד את האדם חוכמה או הדרכה. התורה זה להשתעשע עם הקדוש ברוך הוא. יהודי אומר פסוק בתורה, הוא כרגע מחבק את השם. כרגע הוא מתחבר, הוא מתאחד איתו. זה לא אמצעי. אני לומד תורה, שמעתי שבתורה יש חוכמה, ואם לומדים הרבה תורה, אז נהיים חכמים, ואפשר להבין דברים יותר טוב. לא לומדים תורה כדי להיות יותר חכם. בעומק יותר. אפילו לא לומדים תורה כדי לקבל הדרכה. לימוד תורה אמיתי, בלשון חכמנו, דרוש וקבל שכר. מה הפירוש? קבל שכר שדרשת בתורה. אני לומד תורה, כי עצם העניין שהשתעשעתי בתורה, זה עצמו, אני מחבק את המלך. היית פעם בן אדם, המלך קרא לו והתחבק איתו, בסוף הוא אומר למלך, אז מה יצא מהחיבוק שחיבקתי אותך? מה, אתה נותן לי משהו בכיס גם? ראית פעם בן אדם שככה מדבר? המלך פותח את הידיים, אומר לו, בוא נתחבק. אומר למלך, רגע, מה התחבקנו? רגע, שמת לי משהו בכיס או לא? לא מבין. החיבוק שהמלך חיבק אותך והתחברת איתו, לימוד תורה זה לא חיבוק עם המלך, זה התאחדות איתו. כשאדם לומד תורה, אז החוכמה בינה דעת שלו מתחבר עם החוכמה האלוקית של האלוקים. אתה מתחבר עם האלוקים, מתאחד איתו. מה שייך לקרוא לזה אמצעי, זה מטרה. והדבר השלישי, עם ישראל. עם ישראל זה לא אמצעי. עם ישראל זה מטרה. כשאתה עוזר ליהודי, זה לא יכול להפוך כאמצעי. אני עוזר לו, ובאמצעות זה יהיה לי משהו טוב. זה המטרה. אתה עוזר ליהודי, ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא, זה העצם הדבר. זה יום הולדת של הרבי. יש לנו גם יום הולדת של אריאל. גם רבי. הוא רב, הוא לא רבי, הוא רב. יש רבי ויש רב. רב זה משהו כללי. רב זה כל אחד מאיתנו זה רב. רב מנחם, רב בנצי, רב דניאל, יש הרבה רב. רבי זה, רבי זה ראשי תיבות ראש בני ישראל. רב זה רב, רב זה ידע. זה תואר כבוד שמכבדים כל אחד, קוראים לו מר, ידידי. אריאל שאנחנו זוכים פה בבית חבד שלו יחד עם הרבנית יפעת, אנחנו זוכים כבר ללמוד שנים, פעם בשבוע כאן חסידות, ומפעם לפעם יש התוועדויות, בשמחה, ברחבות הלב, ערב פסח, יש זמן, מכינים התוועדות, ברוב פאר והדר, אף אחד לא ממהר, כולם רגועים, באים להתוועדות, לשמוח ביחד. זה הזכות שאנחנו נמצאים כאן בבית חבד. ואריאל השנה, ברוך השם, חוגג בערב פסח, יובל. יובל. 50, בעזרת השם לאריכות ימים, שנים טובות. יובל, כתוב בזוהר הקדוש, שיובל נקרא אלמא דחירו, עולם החירות. למה יובל, למה שנת ה-50 נקראת חירות? יש על זה אריכות הדיבור, אומר בקצרה ממש. המספר 50 בא אחרי 49, נכון? כמה מידות יש לאדם?
למדנו שבע מידות, ספירת העומר, שבע מידות שכלולות משבע, זה 49. אנחנו בספירת העומר, אומרים חסד שבחסד, זה עבודה שלמה, תיקון וזיכוך המידות. נו, אדם עבר את ספירת העומר, תיקן את החסד, את האהבה, את הגבורה, את העירה, את הרחמים, את ההודיה, את הניצחון, את ההקשנות, את ההתקשרות, את המלכות שבתוכו. שבע מידות שהן שבע תכונות שיש לכל אדם. מה הוא מקבל אחרי זה? הוא נכנס לבינה. מקבל מוחין חדשים. ו-50 שערי בינה נבראו בעולם. פתאום אדם מסתכל על הדברים ממקום אחר. שאדם עובד על מידותיו, זה נקרא אלמא דחירו, עולם של חירות. המשנה אומרת, בין 50 לעיצה. עיצה. למה בין 50 זה עיצה? אם אדם תיקן את המידות שלו, הוא יכול לתת עיצה. כלומר, ועד גיל 50 אי אפשר לתת עיצות. אבל לפני גיל 50 שאתה נותן עיצה, יכול להיות שיש לך כל מיני אינטרסים בעניין. אתה רוצה לתת עיצה טובה, אבל מכיוון שהמידות לא מבוררות כל כך ולא מזוכחות, אתה נותן לו עיצה, אבל אתה יודע, בתוך העיצה מסתתר איזה עוד סניף, עוד נספח, שאתה בתת מודע יודע מזה, ולפעמים לא רק בתת מודע. אתה נותן לו עיצה כי זה עיצה טובה גם בשבילך, לא רק עיצה טובה שהיא בשבילו. כשאדם בא לבקש עיצה, הוא אומר, תן לי עיצה שטוב לי. נטרל את עצמך מהעניין. אל תגיד לי עיצה שגם אתה נהנה מזה, ועל הדרך אתה גם נותן לי עיצה. עיצה הפירוש להיות מנוטרל ולתת משהו טהור, נקי. נותן לו עיצה נכונה. יש האדם פוסק דין ויש האדם מייעץ. פוסק דין זה אדם שעומד למעלה, אומר אני פוסק, ככה אתה חייב לעשות. יועץ זה מישהו שמדבר איתך בגובה העיניים. אנחנו בתפילה אומרים כל יום, אשיבה שבתנו כבר ראשונה ויועצינו כבר תחילה. כתוב שבזמן הגאולה בעיקר יהיה עבודה של ייעוץ. לא יהיה שופטים כל כך. השופטים ידברו, והם ידברו באופן של עיצה. שאדם יראה את השופט יושב עם הגלימה, הוא ישמע איך שהוא מדבר איתו, והוא נותן לו עיצה טובה, שהעיצה נכנסת לו ללב, הוא אומר, וואו, פתח לי את הלב, הוא נתן לי עיצה טובה. חכמים אומרים, עיצה טובה כמה שמלה, נתת לי עיצה טובה. עיצה טובה, אם אתה יכול להתנטרל מהעני שלך. אם לא, אל תיתן עיצה. תשלח למישהו אחר. גיל 50 זה זמן שאחרי שאדם ראה את החיים, פתאום הוא מבין, תשמע, אם מישהו מבקש ממני עיצה, אז אני צריך באמת לתת לו עיצה במקום יותר גבוה. כמובן שהגיל 50 זה יחסי. לפעמים קורה שאדם לפני זה יכול לתת עיצה ואחרי זה, אבל הכוונת הדברים, שאדם מקבל מוכין, הוא יכול להגיד, רק בוא נסתכל על זה ממקום גבוה. אני אתן עיצה טובה ומועילה לעניין, לא למקום שאני נמצא. אנחנו מאחלים לאריאל. שבעזרת השם כל העיצות שהוא נתן עד עכשיו, עיצה זה גם מלשון עץ. כשאדם נותן עיצה טובה, חייב להביא פירות טובים. אם הוא נתן עיצה והוא זה שקיבל את העיצה, הוא אומר, קיבלתי את העיצה, עשיתי כעצתך, לא ראיתי שום פירות טובים. סימן שהעיצה הייתה קצת עם משהו מלפני גיל 50, עם איזה משהו שלא היה נקי. אבל אם העיצה היא עיצה נכונה ממקום נקי וטהור, זה חייב להיות עץ מניב פירות, זה מביא המשכיות, מביא דברים טובים. אבל בעזרת השם, שהעיצות והתובנות שאנחנו לומדים בחסידות ולומדים בתורה ולומדים בהוראות של הרבי, שנוכל ככה לעזור לאנשים ומפעם לפעם להיות חסיד. מה זה להיות חסיד? לחשוב על העניין בלי אני. זה נקרא חסיד. אי אפשר כל הזמן. אז אני מלווה אותנו כל הזמן. אבל שנפרגן לעצמנו רגעים ביום, זמנים ביום, שנהיה מנוטרלים מהאני. זה רגעים תיאורים, זה רגעים אמיתיים. זה רגעים שאתה מרגיש שהנשמה נמצאת בתארתה. חשבתי מה אני יכול לתת לאריאל איזה מתנה. אז עלה בדעתי, יש ספר שנקרא יחידויות. זה אנשים שהיו אצל הרבי ביחידות, והם מספרים מה הרבי ייעץ להם ביחידות. זה חלק 50. מדי פעם לפעם מראיינים אנשים שהם מספרים את הדברים, כמובן זה לפי איך שהם קלטו את הדברים והבינו את הדברים, אבל הם מספרים את הדברים מה שהם קיבלו. ויש כל מיני אנשים, עורכי דינים, רופאים, אנשי ביטחון, היו אצל הרבי, הרבי היה מקבל ליחידות כל יום, פעמיים בשבוע, מ-8:30 בערב עד 4 לפנות בוקר.
אנשים בדרך כלל מסיימים את היום בשמונה. הרבי התחיל את קבלת קהל בשמונה וחצי בערב עד ארבע לפנות בוקר. כך היה קבלת קהל פעמיים שלוש בשבוע. זה היה הסדר תמיד, יחידות. מה זה נקרא יחידות? שאתה נכנס לרבי לדבר איתו ביחידות ולשפוך את הלב ולתו כותב פתק, והרבי יושב איתך עשר דקות, רבע שעה, חצי שעה, כל אחד לפי העניין שלו. כל ערב היו נכנסים 30-40 אנשים. במשך השנים נכנסו אלפים ורבבות שזכו להיות. ובחסידות יש עומק במילה יחידה, זה רגעים לברר את המקום היחיד והייחודי שלך. אתה מנסה לחכות אותו, מנסה לחכות אותו. בוא נדבר במה אתה ייחודי. מהם הכוחות שלך? מה אתה יכול לעשות? וזה התגלות היחידה שבנשמה. למדנו במדרש, יש נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. המקום הכי גבוה בנשמה זה היחידה. מקום נקי ביותר. אז בזמן של היחידות, הרבי נפגש עם אותו חסיד, ונותן לו עיצות טהורות מהיחידה שבנשמה. אז שקוראים קצת על היחידויות האלו ושומעים את התגובות, מה הרבי אמר, איך הוא אמר וכולי, מקבלים קצת תובנות לחיים, איך אנחנו צריכים לחשוב על דברים. אנחנו לא נגיע אף פעם למקומות כאלו גבוהים, אבל נגיע למקומות שצריכים להגיע. זה הזמן של יחידות שאדם מתרומם, מגביה את עצמו למקום יותר גבוה. פעם שמעתי מהרבי, בזמני היה איזה בן אדם, זאת אומרת, לפני 30 שנה, שהרבי אמר לו לפני המון שנים, הדלת שלי תהיה פתוחה בפניך תמיד. והיה זמן שהרבי כבר לא קיבל אנשים ליחידות, כי היה קהל שלא היה אפשר לעמוד בזה. אז הרבי היה מקבל ביום ראשון לחלוקת דולר לצדקה. ואז היית יכול לדבר דקה. היו עוברים אלפים כל יום ראשון. הוא ביקש להיכנס ליחידות. אז הרבי אמר לו, תראה, נכון שאמרתי לך ככה, אם תתעקש, אבל לא כדאי להיות שונה מן הכלל. ואז הרבי כתב לו משפט, שהמשפט הזה דורש לימוד, וזה נושא להתוועדות שלמה. אבל זה, רק אני אומר את המשפט, להתבונן בזה פעם אחרת. הרבי אמר לו, כידוע לאנש שהרוצים להיכנס ליחידות, נכנסים אתה בעת ההתוועדות. עוד פעם, ידוע להחסידים שמי שרוצה להיכנס ליחידות יכול להיכנס עכשיו בזמן ההתוועדות. מה זה התוועדות? כל שבת הרבי היה יושב מ-1 וחצי עד 6-7 והיה מדבר דברי תורה, דברי תורה, אקטואליה, פרקי אבות, רשי על התורה, פרשת שבוע, היה מדבר בכל התחומים עם הפסקות ובאמצע אמרו לחיים ונגנו. זה היה זמן של התגלות, הרבי היה מדבר, זה היה תענוג אלוקי. אומר הרבי, ידוע, מי שרוצה יכול להיכנס אליי בזמן ההתוועדות. מה הפירוש? במשפט אחד שעניות דעתי, שאם חסיד אומר, ריבונו של עולם, אני צריך איזו הדרכה, קדוש ברוך הוא תעזור לי, יש לי איזה, אני באיזה מבוך, אני רוצה לקבל איזה עיצה טובה, אני לא יכול לסמוך על עצמי, כי אני מוגבל, אני מבין מאוד מוגבל, כל מה שאני מבין זה נובע מהאני שלי, מה לי יהיה נוח, איך לי יסתדר. אני רוצה לקבל איזו עיצה טהורה ממקום גבוה. אם הוא יכין את עצמו ויתפלל להשם, אז בזמן ההתוועדות הוא יתחבר עם הנשמה של הצדיק, והוא ישמע את המילים המתאימות שיענו תשובה לאותו שאלה שהוא שואל. ואני יכול לומר מעצמי, שאחרי שראיתי את התשובה הזאת עם הרבי, כמה פעמים היה לי כל מיני דברים, אותו תלמיד, של שאלות או עידוד באיזה עניין, ופתאום באמצע התוועדות הרבי אומר מאמר המוסגר, פתאום באמצע הוא אומר מאמר המוסגר, היה נושא, אומר מאמר המוסגר, פתאום הוא מדבר על איזה נושא כביכול בדרך אגב, הוא אומר עד כאן מאמר המוסגר והוא ממשיך הלאה. וזה יכל להיות בהתוועדות כמה פעמים, ויש לקשר בדרך אגב עם העניין הזה, הוא דיבר על נושא אחד, פתאום הוא עובר על נושא שני לגמרי, כי היו הרבה אנשים יחידים שרצו לשאול משהו ורצו איזה עידוד או הדרכה, והם שמעו מילים שהם היו צריכים לשמוע. אני שמעתי, איך זה קשור? היה ערב שבת הגדול, פתאום הרבי דיבר משהו על פורים. פתאום, אומר, וזה הלימוד לכל אחד, שלומדים שאם אדם נמצא בכזה מצב, הוא שואל את עצמו מה ככה, אז התשובה היא ככה. הוא ממשיך את הדיבור. וזה קרה לי כמה וכמה פעמים, והיא קרה לאלפי אנשים. כי צדיק זה ראש. ראש מרגיש את האיברים. ראש מרגיש את האיברים. זה לא נשמה רגילה. אני מרגיש את עצמי, ואם אני מתרומם, אני מרגיש גם את השני. יש נשמות שהם ראש, הם מרגישים את כלל ישראל.
לחיים, לחיים אריאל, עזרת השם שהעיצות שיהיו עיצות טובות. עם פרק. עם פרי, עם עיצות, עם עץ, מבין, לחיים, לחיים. מה אתה רוצה? הושיע את עמך. מה נשמע? יש לי סיסות. הושיע את עמך וברך את נחלתך ורם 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 Ooh, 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 ooh,
לפני שאנחנו שומעים את בעל יום ההולדת, המנהג הוא שביום ההולדת החתן אומר דברי תורה, עיצות, דברי תורה. יש לנו הרבה שרוצים לברך, הרב בנצי, ידידנו היקר. לפני שהרב אריאל מדבר, אני רוצה לומר עוד משפט אחד מהרבי בנוגע ליובל, אלמא דחירו. לחיים, לחיים. חיים. אצל הרבי היה מנהג שכל פעם לקראת חג הפסח ביום ההולדת, הרבי היה שולח מכתב כללי לעם ישראל. שהמכתב הזה היה מתפרסם בכל העיתונות, בעברית ובאנגלית, בצרפתית, בערבית, כדי שכל יהודי יוכל לקחת מסר לקראת החג. מכיוון שאריאל ידידנו היקר בשנת היובל אלמא דחירו, ואנחנו מתקרבים לפסח שהוא זמן חירותנו, רציתי לשתף בקטע אחד מה זה חירות, כדי שנוכל לשמוע אחר כך את הדברים של בעל השמחה ביתר שאת. החג נקרא זמן חירותנו, כלומר התורה דורשת מאיתנו לצאת מעבדות לחירות. אנחנו היום מאוד משוחררים, נמצאים בארץ, כל אחד יש לו בית ברוך השם, ויש לנו ברוך השם כלכלה וצבא וכולי וכולו. והתורה אומרת לנו בליל הסדר לחגוג את יציאת מצרים. האם זה אפשרי שאדם היום יאמר אני עבד ואני רוצה לצאת לחירות? אנחנו נאמר בתחילת ליל הסדר, השת העבדין לשנה הבאה בני חורין. מישהו מאיתנו מרגיש שהוא עבד? עם יד על הלב. השת העבדין. איזה עבד? ברוך השם, אני מלך. יש לי משפחה ויש לי קהילה ויש לי אוהדים ויש לי פרנסה. אני לא מרגיש עבד. אנחנו אומרים את זה עוד לפני כל הסיפור, האגדה, אומרים השת העבדין. שנה הבאה בני חורין. אי אפשר לומר שהוא לא אמיתי, לומר דבר שאינו אמיתי. מה הכוונה? הרבי כאן אומר דבר נפלא, אני אקרא את זה בלשון הרבי, יש פה 10 שורות שהרבי מסביר מה זה חירות. בדרגות העולם אשר סביבתנו, יש צומח חי ומדבר. צומח שמספקים לו את צרכיו הדרושים לו, לגידולו באדמה, מים ואוויר וכו', משוחרר הצומח מכל דאגה והפרעה, ואף שאינו יכול לזוז ממקומו, ונגזר עליו להישאר במקומו כל ימיו, אף על פי כן, כל עוד אינו אלא צומח, הרי הוא בן חורין באמת. כלומר, שלצומח יש מים, אוויר ואדמה, הוא מרגיש בן חורין, אבל הוא לא יכול לזוז ממקומו, אבל לצומח זה נקרא חירות. אולם, החי, אף שיש לו כל צרכיו באכילה ושתייה וכדומה, אבל אם הוא מוכרח לעמוד במקום אחד, אין לו הגבלה גדולה מזו. מאסר ושבי חמור ביותר, כי חסר לו עיקר מהותו. תיתן לבעל חיים אדמה, מים, אוויר, אבל תגיד לו, אתה חייב להיות כאן, אתה לא יכול לזוז. נתתי לך את כל החירות של הצומח. מבחינתו, זה המאסר הגדול ביותר. האדם שהוא שכלי, אף אם ניתן לו חופש גמור בתנועתו, תיתן לאדם יכולת תנועה, לנסוע לכל מקום. תן לו מים, אוויר, אדמה ויכולת לנוע בכל העולם. אבל אם סוגרים בעדו את חיי השכל, הרי הוא נמצא במאסר ובשבי, השולל ממנו את עיקר מהותו. אתה נותן לאדם אדמה, אוויר, מים. אבל אתה לא נותן לו את אתה נותן לו את היכולת לנוע בכל העולם כולו. אבל אתה רק סוגר לו את יכולת החשיבה, סוגר לו את יכולת ההתבוננות, סוגר לו את יכולת הבחירה להבין, להתעמק בדברים ולעשות החלטות לפי מה שהוא מבין. גם אדם שהוא שכלי, אדם שמסוגל להגיע לדרגות עליונות ביותר בשכל, ומגבילים אותו לחיים שכליים של ילד קטן, הרי זה בשבילו המאסר הכבד ביותר של האני האמיתי שלו. תשים נער בן 16 בכיתה א', זה המאסר הגדול ביותר. תן לו צעצועים, תן לו שעת שעות בלי, בילוי, לצאת החוצה לשחק.
הילדים, כל פעם שמכניסים לכיתה מרגישים מאסר. קח בן אדם בוגר ותגיד לו, תהיה בכיתה א', כל הילדים צוחקים, משחקים, לגו, משחקים, כדור, יוצאים, רצים. אם תיקח את הילד בכיתה א', תשים אותו בכיתה ח' וכו', זה יהיה אצלו מאסר, הוא צריך הרבה יותר הפסקות. שים ילד בוגר או אדם מבוגר במקום שלומדים רק א' ב', ניקוד. אתה נותן לו אפשרות ללמוד, אבל מכיוון שזה לא לפי הערך שלו, העני האמיתי שלו זה מיצר. כלומר, חירות ומיצר זה דבר מאוד יחסי. עלינו להכיר בכוחות שלנו כדי לדעת מה נקרא חירות ומה נקרא מיצר. כשאדם מבזבז את השנים שלו על אכילה ושתייה ומחפש כל החיים אמצעים איך להתקיים, אז לאדם שהוא איש שכלי, אתה אומר, רגע, מה אתה עושה כל החיים שלך? רץ להשיג עוד כסף. זהו. את השכל שלך להתעמק בדברים גבוהים, אתה לא מתעמק. אתה כל הזמן מתעסק איך להשיג כסף, את הכסף אתה צריך כדי לאכול ולשתות. זאת אומרת, שמה מרכז החיים שלך? אכילה ושתייה ובילוי. ואתה משתמש עם כל השכל להשיג עוד כסף, שמה השימוש של הכסף? הוא אמצעי כדי לספק לעצמך אכילה ושתייה ברמה גבוהה יותר, בית ברמה יותר גבוהה. כלומר, מה המטרה שלך הסופית? מה אתה מרגיש חירות? שאתה נותן לעצמך לאכול עוד משהו טוב. זה החירות של אדם שהוא שכלי. הרי זה יש גם לבעל חי. הוא יכול ללכת למקום שיש דשא רך, ירוק, טעים, נעים, והוא יאכל. אז זאת אומרת, אם אדם משתמש בשכל שלו, לדברים שקשורים לא עם המעלה של האדם, להסתכל על דברים גבוהים יותר, להתבונן ביקום, ולהתבונן שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה, אז בעצם הוא לוקח את הדברים הגבוהים, והוא משעבד אותם לאמצעי לדבר נחות. מבחינות רבות, המאסר העצמי הזה, מר יותר בהרבה ובעל תוצאות חמורות. כלומר, אם מישהו שם אותי במיצר בעבודת פרח, הוא שם אותי, אני רב איתו. אבל כשאני שם את עצמי בכזה מיצר, זה הרבה יותר קשה לצאת מזה. כי נדמה לי שאני בחירות. אני לא קולט מה המושג חירות. בזוהר הקדוש כתוב חירות, דבר ראשון חירות מטיפשותה. מטיפשות. טיפשות לא הכוונה לומר חס ושלום, אנשים עם פיגור. לא זה הכוונה. טיפש זה יכול להיות אדם חכם מאוד. הוא מתנהג בטיפשות. הוא חכם גדול, אתה אומר, איך החכם הזה עשה כזה דבר טיפשי? אנשים משקיעים המון שכל לעשות דברים טיפשיים. אתה אומר, זה מתאים לך, תחשוב, על מה כעסת, על מה התעצבנת, על מה יצאת מהכלים, על מה השקעת את הזמן שלך, על מה אתה משקיע את הזמן, על מה? על איזה דברים? תחשוב על זה לרגע. אם מישהו אחר היה מספר לך על בן אדם שני שמשקיע 30 שנה בשביל דבר כזה, היית אומר, תשמע, האדם הזה הוא מאמין בדברים חסרי ערך. חיים שהם אין להם המשכיות, נצחיות, תוכן, משהו אמיתי. דבר שהכל איך למלות את הרצונות והמאוויים שלו, התקוות שלו הזמניים. חירות, זמן חירותנו זה להשתחרר. הרבי מסיים את המכתב וכותב. זה מכתב שהרבי כתב ביום ההולדת שלו לעם ישראל. ליהודים, לכל אחד ואחת, יש נפש אלוקית. שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. גם כאשר היא לבושה בנפש הבאמית ובגוף, היא קשורה עם השם, עם האין סוף. והשאיפה של הנשמה לחירות אמיתית. כל יום לעלייה נוספת בתורה ומצוות. כל יום לעלייה אינסופית שמחברת אותך לאין סוף. תשקיע בדברים שהם אינסופיים. תשקיע בדבר שהוא רוחני, שיש בו משמעות. דבר שאתה אומר, השקעתי בדבר שיש בו אמת. נמשך. זה הרצון של הנשמה. והדרגה של אתמול, מבחינת היום זה כבר מצרים. קיבלת עוד יום? קיבלת עוד תובנה לחיים? הכרת עוד אנשים? מה שאתמול הבנת, ביחס למה שלמדת היום, נחשב כמיצר. תצא לחירות. לפי ההסבר כאן, שאנחנו נאמר בליל הסדר, השעת העבדין, לשנה הבאה בני חורין, זה אקטואלי מאוד. כי לכל אחד יש את המיצר, שהוא מכניס את עצמו לאותו מיצר. זה יותר גרוע מכל המיצרים. במצרים המצרים הכניסו אותנו למיצר. אבל שאני בבחירה חופשית, עם השכל, עם התובנות, עם היכולות שלי, מכניס את עצמי למיצר, זה מיצר שאני לא מבין שזה מיצר.
הרבי מסיים, יעזור השם שזמן הפסח, זמן חירותנו, יביא לכל אחד ואחת חירות בגשמיות, מגשמיות לרוחניות, לעלות בשמחה וטוב לבב למעלה, מעלה יותר, עד שנזכה לזמן חירות אמיתית, שזה זמן הגאולה, שבית המקדש יבוא ונראה את האמת הפנימית המסתתרת בתוך כל אחד מהיקום. נפסיק להסתכל על דברים בחיצוניות, נראה את הדברים בפנימיות, זה חירות אמיתית. הרב אושי,